תרגיל קומני יוגה טיבטית, Healing Body and Mind. אנחנו עומדים בעמידה ישרה, רגליים ברוחב האגן, ידיים לצידי הגוף, וידיים עולות עד מעל הראש, כפות ידיים לפנים. התארכות, שאיפת אוויר, ובנשיפה אנחנו מתכופפים לימין. פתיחה של צד ימין, פתיחה של הצלעות, יד שמאל קרבה אל האוזן, יד ימין יורדת מעט כלפי הרצפה, ובשאיפה חזרה למרכז, ובנשיפה כפיפה לשמאל. אפשר להזיז את האגן, לוודא שהמשקל על שתי כפות הרגליים מאוזן. שאיפה חזרה למרכז, ותנועה רציפה, נשיפה לצד ימין. תחושה של פתיחה כמו מניפה של צד הגוף. שאיפה חזרה למרכז ולשמאל. וחזרה למרכז בשאיפה. ואפשר לחזור על התרגיל 3 או 9 פעמים, ואחרי זה לשבת בשבע המחוות ולהתבונן בתחושות. Healing Body and Mind.